יאללה, מה? כן, כן, אין בעיה. איך ההרגשה? הרגשה כיפית, עשינו ניצחון מאוד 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 קשה ומאוד חשוב. עכשיו אנחנו מארחים 4 בבית בפלייאוף, שזה חשוב לנו ולקהל, שיערו משחקים בנתניה. וברחנו קצת, נשאפנו קצת אוויר, ומקווים להמשיך עם המומנטום הזה. עשיתם מהפך גדול פה באשדוד. אמנם אשדוד לא ניצחה פה הרבה זמן, אבל עדיין לא קל לשחק פה. כן, לא קל, אחרי שהובלנו כבר, הם הפכו לנו תוצאה. אני חושב שהראינו הרבה אופי, למרות שמשחק חלש שלנו, אבל הראינו הרבה אופי, הצלחנו לחזור ועשינו ניצחון מאוד חשוב. תספר קצת על רוני לוי, מה הוא שינה אצלכם בחשיבה, בעיקר בחודשים האחרונים. מאז שהוא הגיע, אתם קבוצה אחרת לגמרי, גם יותר מקבלים כסף. אמרתי, אנחנו משתדלים כמה שיותר לשים את הקטע הזה בצד, ואנחנו עולים כשחקנים מקצוענים, באים למגרש, עושים כל הצרות בצד, משחקים כדורגל, ואני שמח שאנחנו נראים טוב. היית עכשיו בשיחה עם רוני על הדשא, מה הוא אמר לך? זה דברים ביני לבינו. תגיד, בגול שבישלת ליד אבו עביד, אחרי זה ככה שניכם ירדתם, השקתם את הדשא, יש משמעות מיוחדת לשני שחקנים במגזר שכובשים ככה בליגת העל, אחד כובש, אחד מבשל, יש לזה משמעות נוספת? לא, זה התפילה, רק מודים לאלוהים על החזרה הזאת במשחק, וזהו, לא משהו מיוחד. עשיתם צעד משמעותי להישאר בליגה, אני מאמין שאתם כבר רגל וחצי. כן, עשינו ניצחון מאוד חשוב, אמרתי, השארנו קצת אוויר, אנחנו כבר נראה לי רוחקים כבר איזה 10 נקודות מעקב, ואמרתי, חשוב לנו, ואנחנו מקווים להמשיך עם המומנטום הזה.